שלום וברכה. אנחנו נכנסים בעזרת השם, הוא יאיר עינינו, לפרשת בהר. פרשת בהר שמתעסקת בשנת, פותחת, מתעסקת בשנת השמיטה. דבר אדוני אל משה, ויובל, וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. אז בעצם אם היה לנו קדושה, קדושת האדם, קדושת עם ישראל, קדושים תהיו, לאחר מכן באה אלינו קדושת הכהן, כהן גדול, לאחר מכן הגיעה לנו קדושת הזמן, עכשיו מגיעה אלינו קדושת הארץ. עכשיו מגיעה קדושת הארץ. שנת שמיטה, שנת יובל, זה קדושת הארץ. זה נכון, זה נכון. זה מקום בזמן ביחד, אבל זה יותר מקום. כלומר, זה נכון שהמקום הוא בזמן מסוים, אבל זה חל על מקום. בשונה משבת, שהיא לא חלה על מקום. אבל שמיטה, שבת הארץ, היא חלה על מקום. יש מקום שבו פעם במספר שנים, הוא ממש הופך להיות מקום קדוש. גם בית מקדש הוא קדושת מקום, נכון? פה זה קדושת הארץ. קדושה בעצם זה כל מקום שאנחנו בעצם מייחדים אותו להופעה עליונה מההופעה הרגילה. אז הוא נהיה הקדוש, הכהן יש לו התנהגות עליונה מיוחדת מההתנהגות הרגילה. וזהו קדוש, עם ישראל יש להם התנהגות שהופך אותם לקדושים, קדושים תהיו. עריו, פרושים עריו, קדושים תהיו. כהן גדול יש לו קדושה מיוחדת, בית המקדש יש לו קדושה מיוחדת. וגם הארץ יש את הקדושה. השבת יש את הקדושה, המועדים, זה מערכות של חיים שבעצם בתוך מרחב החיים שלנו מופיעה לה הקדושה. והארץ היא מיוחדת מאוד כי זמן זה חידוש, אבל זה חידוש שאיכשהו אפשר לעכל אותו. אדם זה גם חידוש להגיד שאדם הוא, אבל זה גם. ארץ, זה כאילו כל פעם אנחנו, זה התרחבות יותר גדולה. זה ממש כאילו, כאילו הדבר הכי רחוק מהקדושה, לכאורה, שהיא שמימית, שהיא עליונה, זה הארץ. ובכל זאת אנחנו מגיעים לשלב שהארץ, שהיא בעצם כל החיות, כל הפרנסה, הכל בא לנו משם, יש בה קדושה והיא שייכת להשם. מדהים. עכשיו אנחנו מכירים את זה שפרשת, שמצוות שמיטה, מצוות יובל, וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, שלא במקרה, כמו שרש"י שואל, מה עניין שמיטה אצל הר סיני, ושיש עניין דווקא במצווה הזאת, מה כללותיה, פרטותיה, אף כל, למה היא מקושרת להר סיני? וכנראה הסיבה לזה, אחת הסיבות לזה, זה שבאמת היא מצווה שבאמת דורשת הרבה מעבר להרבה מצוות אחרות. ולכן היא כאילו מחוברת, היא זאת שבחרו דרכה לחבר את הכל. להר סיני. מה כללותיה ופרטיה להר סיני? אף כולם. כלומר, בחרו לחבר ולקשר. היא הייתה המצווה שדרכה בחרו לעשות את החיבור הזה להר סיני, כי היא באמת, היא צריכה מבט של הר סיני. מבט של נעשה ונשמע. היא לא מצווה שאתה יכול לבוא ולהגיד, טוב, נו, בוא. כאילו, מאמץ מקומי, נקודתי. זה כאילו הר סיני. זה המבט של הר סיני. כי בהר סיני התרוממנו למקום שמוציא אותנו מהסדר. וכל המצוות הם כאלה. אבל אתה יודע, אתה יכול לתפוס מישהו ברחוב ולהגיד לו, שמע, בוא, תן לי שתי דקות, סוגח את הפינה של התפילין. תעשה ברכה, תניח,
מצווה גדולה, מעולה, טוב מאוד, 10. אבל אתה יכול להגיד למישהו בזה, תשמע אחי, משהו קטן, כאילו, אתה יכול שנה רגע לא לעבוד עכשיו, וגם אין לך פרנסה ממקור אחר, ולא רק זה, גם השדה שלך ייכנסו, כל החבר'ה שמתחרים איתך ייכנסו באותה שנה לשדה. איך זה, ביתה, מה אתה, כאילו, מאיפה באת? כאילו, כל משפט הוא לא רלוונטי. לא שאני מפסיק לעבוד, כי אני בן אדם נורמלי ואני צריך פרנסה. לא שאני מפקיר את מקור הפרנסה שלי, לא שאחרים ייכנסו. מה נסגר איתך? מאיפה באת לי? זה לא קשור, כאילו. אני לא... צריך להיות אדם מאוד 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 גיבור כדי ללכת על הסיפור הזה. ועל זה נאמר, גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו. עושה דברו לשמוע בכל דברו. נעשה ונשמע, על מי נאמר? השומר שמיטה. כמו שהמדרש אומר, בויקרא רבה, במה הכתוב מדבר? אמר רבי יצחק, בשומר שביעית הכתוב מדבר. בנוהג שבעולם אדם עושה מצווה ליום אחד, לשבת, לחודש. שמע כל השנה כולה? בשומר השביעית רואה שדה ובור, ורואה כרמו בור, ונותן מס קרקעות למלכות רומי, ושותק. יש לך גיבור גדול מזה? כן, כן. אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל, נעשה לנשמע עצתה בת קול, ואמרה להן, מי גילה לבני רזה, שמלכי השם שישים בו דכתיב? ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושה דברו לשמוע בכל דברו. ברשע עושה דברו, והדר לשמוע. זה דורש גבורה. זו מצווה, דרך אגב, שמהפכת לנו את החיים באמת. כמו שהיא דורשת גבורה, היא גם מה שנקרא, הפידבק שלה הוא מטורף. כאילו, אתה שומע על אנשים, יש מצוות שמהפכות אנשים, כן? אבל השמיטה, מי שמכיר את הסיפורים, הפכה אנשים כאילו. שומעים על חקלאים, בבקעה, בזה, שפתאום נדלקו על הסיפור, והתחילו שמיטה אחת, לא דתיים, לא כלום כאילו. אמרו, בונה, אתם יודעים, עובדי אדמה, אנחנו לא חיים בתרבות הזאת, אבל זה עבודה מאוד קשה. והיא גם עבודה שאתה לא מרוויח, אתה לא הופך להיות מיליונר, וגם אתה מאוד תלוי. אתה עובד מאוד קשה, ואתה תלוי מאוד בתנאי מזג האוויר. זה לא עבודה אתה תלוי לא רק בגורמי שוק ועלות, ואתה תלוי בהמון גורמים שלא תלויים בך, ואתה גם עושה מאוד, הרבה הרבה מאמץ. ופתאום לבוא למישהו ולהגיד, תשמע, בוא תשמט, זה אמירה. אבל לא יודע, מי שמחובר על האדמה כנראה ש... ויש ג'וקרים כאלה שהלכו על זה כאילו, וואלה, אני... יש איזה הרבה סיבות, עוד מעט נגיד מה השמיטה נותנת, כאילו, מאיזה כיוון זה בא, אבל הלכו על זה, נדלקו על זה והלכו על זה. ואני מכיר לא מעט סיפורים שבעקבות השמיטה, הם חזרו בתשובה, כאילו, זה לא שהם חזרו בתשובה ושאמרו שמיטה, הם הלכו על השמיטה, וכאילו זה גלגל אותם, זה פתאום כאילו, זה פשוט חזק. יש חבר מאוד טוב שחזר בתשובה בגלל זה. כאילו שזה התחיל לו את התהליך. ממש, כאילו, חקלאי רציני ככה בביקה, ואני לא יודע, אני לא זוכר אם זה כאילו, הוא אחרי שהוא שמט פתאום, כאילו, סידרו אותו צ'קים לשנתיים. לא תמיד זה ככה, ועשה את התבואה לסוף שנים, זה לא תמיד קוהרנטי כמו שהפסוק אומר, כי זה לא, הרבה פעמים, יש הרבה סיפורים, אבל אתם יודעים, הבטחות של התורה והמציאות, זה לא תמיד עובד אחד לאחד. יש המון פעמים שזה עובד, פעם. אבל הייתי אומר הפידבק זה לא מה חוזר לי מהקדוש ברוך הוא. הפידבק הראשון זה שכאילו, זה מה? השארתי מהגבלים, אבל זה לא ביני לבינו, זה עוזר לי. מה? זה שהלכתי על זה, כאילו. הפידבק הראשון זה שכאילו זה כמו ש...
שהלכתי על זה, כאילו. זה כמו שאישה אומרת לבעלה, כאילו, תשמע, אני לא, לא משנה מה תיתן לי בתמורה, אבל כאילו, מסרתי לך, כאילו. זה לא, זה כבר, זה התמסרות, אבל בתוכה גם יש פידבק, כי כאילו, מה שלא תגיב, אני שמה, כאילו. תשמע, תשמעו, זה לא, אתה לא יכול להגיד את זה על כל מצווה. אתה לא יכול להגיד את זה על כל מצווה. זה מצווה שכאילו אתה, תחשבו על זה. תחשבו על זה, זה לא יום, זה לא יומיים. זה משנה סדרי בראשית. תחשבו ברמה הפשוטה שהיו אומרים לכם, שבשבועיים הקרובים, בשבועיים הקרובים בלבד, רק שבועיים, הישיבה לא מסדרת ארוחות צהריים, רק ארוחות צהריים. לא בגד, לא מזגן, הכל, רק ארוחות צהריים היא לא מסדרת. תסתדרו. אתה מכניס פה כמה אנשים לאיזשהו כאילו, הפירוש כאילו. רגע, מה העלויות? איך אני מסתדר? מאיפה מביאים? עכשיו זה, תחשבו, זמני מאוד, משהו קטנצ'יק, לא כל, ורק אתה, אין לך אחריות. שום בן אדם, יש לו משפחה. הוא רגיל, לצאת השדה, לעבוד, למכור את השדה, הביתה, כאילו, מה, מאיפה זה יבוא, כאילו? כן, כי אתה יודע, הבטחות זה נחמד, אבל בסוף, מה שנקרא, עם הבטחות לא קונים במכולת. והוא הולך על זה. שוב אני אומר, והוא הולך על זה, ולא תמיד, יש הרבה סיפורים מדהימים, אבל לא תמיד, את הסיפורים שהם לא מדהימים, לא מספרים. אבל יש. לא תמיד מישהו סגר לו את החוב לפני, לא. לפעמים, בום, כאילו. זה לא פשוט. אבל הוא קורא במקום אחר. כי הוא לא מסר נקודת זמן, הוא מסר את כל כולו. זה כאילו... ללכת על השמיטה זה כאילו... במציאות הזאת חשבתי על זה קצת, מה זה, מי יכול, מי דומה לזה קצת? לא כך מצאתי. כאילו, מי השומטים שלנו? לא יודע. חוץ מי, אני יכול להגיד הכי קרובים לזה, זה אולי חיילים, כאילו. שאתה יכול להגיד שהם כאילו, בנקודת זמן באים ואומרים, תשמע, מהיום אני שלך, כאילו של העם, וזהו, תעשה מה שאתה רוצה, שלח אותי לאן שאתה רוצה, אני מנסה לסדר לעצמי גבעתי, אבל יכול להיות שישימו אותי בכלל בשריון, ואני לא יודע מתי מוציאים אותי, לא יודע מתי מחזירים אותי, אני לא יודע... אני ברשות, ואני גם מתמסר. משהו כזה כאילו. כאילו משהו שהוא לא... הוא לא משאיר לעצמו כלום, והוא הולך על זה. דוגמה קצת מקבילה, זה לא בדיוק מקבילה, כי שמה... יש מערכת, יש לו אוכל, זה לא בדיוק, אבל זה מקביל בהקשר הזה ששמיטה זה מצווה כללית שאחת הבחינות שלה זה היכולת של האדם לוותר לגמרי על המקום האישי שלו. אולי גירים, תשובה. אולי גם גירים, יכול להיות פירוט, כאילו היא באה אל מקום אחר, כאילו עוזבת את כל מה שהיה לה. עדיין הממד הפרטי קיים, זה נכון שהיא עזבה, אבל בשמיטה יש כמה בחינות. עוד רגע ניגע בהם. אחת הבחינות זה היכולת של האדם לצאת מהפרטיות שלו. אם עד היום הוא היה בתחרות, הוא דאג לעצמו, הוא חי במשק שכל אחד נהנו, הוא פתאום משחרר את זה לגמרי. זה יכול לנבוע רק מההבנה, שמה? שמה? ש? לא בדיוק, כן, אבל כשאני משחרר ואני אומר, תשמע, אני מוכן, תחשוב, לא בהקשר של הביטחון, תחשוב בהקשר הזה שכאילו הוא מוותר על התחרות שלו ונותן לאחרים, זה מבטא את ההבנה שאנחנו כולנו אחד. זה מבטא את הבחינה של נשמה אחת, של גוף אחד. זה בחינה ראשונה בשמיטה. כשאני, אין לי כבר את המלחמה על הפרטיות שלי, שחררתי אותה. זהו, אני כמו כולם. לא רק שחררתי, תבוא אתה, תיקח מהשדה שלי. היא כבר לא שלי עכשיו. פה אני פחות מדגיש את הסיפור של הביטחון. עכשיו אני מדבר על הבחינה של הסוציאלית, החברתית. זה ניסיתי למצוא לזה דימוי, לא הצלחתי, החיילים קצת דומים לזה. שהם כאילו ביורית, שמה, אני נותן לך, חיילי, המשפחות שולחות אותם, אחרי זה מילואים, הפעם בשנה, אני לא של עצמי, קח אותי.
אני שלך. שחררתי הכל. ואנשים שחררו. ואיבדו עסקים. איך? מה, בצבא? היום, א', היום אנחנו בשמיטה דרבנן, כי עדיין רוב ישראל לא עליה. איך? יכול להיות, אז זה עוד לא עבר. מספרית, מה שאנחנו יודעים היום להעריך, חסר עוד מספר, נו. אנחנו קרובים, אבל זה עוד לא עבר. באופן עקרוני, יש היום ששומטים, בוודאי, יש ששומטים לגמרי. חקלאים. איך? חקלאים, אני אדבר איתך חקלאים. נכון, אז מה השאלה? לא הבנתי. אתה מדבר על החקלאים. יש פה, יש לנו פה, יש פה איזשהו תלמיד בישיבה שאבא שלו חקלאי, והוא סיפר לי שיש לו שותף לאבא שלו שהוא לא בדיוק כאילו מהשומרים כאילו, אבל אבא שלו, יש לו יותר מניות בשדות שלהם, ושהם התחילו את השותפות אחרי כמה שנים, אבא שלו אמר, תשמע, כאילו אנחנו שומרים. אז הוא אומר לו, מה פירוש? אתה עושה יותר מכירה? הוא אומר לו, לא, אני רוצה לשמוט. הוא אומר לו, אתה משוגע? מה כמה אתה לשמוט? הוא אומר לו, תשמע, אני רוצה לשמוט. עכשיו, הוא היה בעל הזה. קיצור, הרב הוא וזה, בסוף הוא הסכים. והם באמת שמטו. והוא סיפר לי ששנה אחרי, כמו שמספרים על הניסים, היה להם את זה. היה להם יבול מפתיע מאוד. והוא אמר לו, תשמע, הופתעתי, כאילו, הפעם כאילו, עבד, כאילו, לא יודע. עכשיו, אני אומר שוב, אני לא יודע, יש הרבה סיפורים, באמת זה הרבה סיפורים. שוב אני אומר, אנחנו לא יודעים מה שנקרא צינורות הברכה, איך הם עובדים בדיוק, אבל בהחלט יש אנשים ששומטים, וזה הרבה משמעות, עוד רגע נגע המשמעות של השמיטה, יש הרבה משמעות גם נפשיות, גם היכולת להיות מחובר, גם סיפור שהרב אובן מביא גם מפורסם מאוד, השדה אתרוגים, שבן אדם החליט לשמוט אותו, ושמט אותו, ובאותה שנה הגיעו שם מאות אנשים והוציאו את האתרוגים, בחינם כאילו, שדה הפקר. והוא כאילו לא הרוויח באותה שנה, וזו הייתה פרנסה שלו לכל השנה, אתרוגים מביאים הרבה כסף. גם סיפורים מפורסמים יש, ושנה לאחר מכן הפרצה דלקה בכל האזור, והגיע עד קצה השדה שלו משני צדדים. הוא מביא את זה, זה הזוי כאילו. סיפור שהוא, יש שם לחקלאי, זה לא... שוב אני אומר, זה מדהים, כן? אני רק אומר, אני לא אספר לכם בשיעור, אבל אני, ברור לי שיש גם סיפורים עוד פעם, שפרצה שריפה והיא גם שרפה את השדה, כן? לא, יש גם סיפורים כאלה. אבל קודם כל תמיד כיף לדעת ולהגדיל את הסיפורים שוואלה. וחוץ מזה שאני אומר לכם שוב, החוזק הוא, הסיפור רק מחזק את העניין, אבל החוזק הוא, זה שהלכת על זה כאילו, שאתה בברית, שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, זה שאישה אומרת לריבונו של העולם, אני שולחת אותו לעזה כאילו, אני מוכנה, הוא אבא של הילדים שלי, אני מוכנה. עכשיו, בעזרת השם, שיחזור לחיים לשמחה ולשלום, אבל שהיא אומרת את זה, היא אומרת לו, להשם, שמע, כאילו, יש לי ברית איתך. זו אמירה שהיא לא נתפסת, היא לא הגיונית. זה גיבורי כוח. זה לא נתפס, כאילו. מה אתה מרוויח, מה אתה מקבל, איפה זה מזכה אותך, זה לא, זה מעבר לתפיסה. זה לא ברמת ההיגיון. זה לא ברמת החשבונות. ויש כאלה שנפגעים ונפצעים, אף אחד לא משלם לה... זה... אבל יש פה ברית. זה גם בחינה של הר סיני, שהמצווה הזאת נאמרת. זה לא... אתה לא יכול... במצווה הזאת אתה לא יכול לחטוף סוסים. זה לא מצווה שאתה יכול לעשות אותה כאילו בדרך אגב. בוא נסדר את עצמם. זה לא עובד. זה לא מצווה שהיא... זה כאילו אם הלכת על זה, אז הלכת על זה. בלם לא יכול עכשיו... לכן חשבתי על החיילים כדוגמה, כי אף אחד לא יכול לשלוח... מישהו למשך תקופה ארוכה להתמסר ולהסתכל, להגיד, שמה, בקטנה. זה לא יכול להיות בקטנה. זה לא יכול, פשוט זה לא בקטנה. אתם חיים, לא הייתי חייב, אני לא חושבים על זה, זה כאילו חלק מהמסלול של החיים. זה נכון, קודם כל לכן אני אומר את זה, כדי שיחשבו על זה. זה יותר בגדול. שאדם ידע שזה,
אני עוד פעם, זה לא שמיטה, אבל אחת הבחינות שמופיעות בשמיטה, והיא הופעת הנשמה האחת שלנו, שהיא מתפרדת בגופים, וזה זה קורה לנו אחרי שהגענו לאן? לארץ, כי זה גוי אחד שמתגלה איפה? בארץ. הרי אתם תארים לעצמכם שכאשר היינו בחול, אנחנו בסוף נפרדים, כמה שאנחנו מחוברים כמשפחה אחת, ויש איזשהו חיבור סוציאלי של משפחת בני ישראל בכל הגלות, ויהודי שמגיע מאירופה לסין ולזה, תמיד יהודי זה יהודי, ועדיין זה לא בדיוק גורל אחד. זה גורל אחד כי יש אנטישמיות בכל העולם, אבל זה לא גורל אחד, כי בסין זה כך, ופה שאתה גוי אחד בארץ זה גורל אחד, אין מה לעשות. תשמע, אתה עושה חור בספינה שם, אנחנו טובים, כי זה לא עובד בין, אנחנו באותו מקום. אנחנו רבים פה, היהודים מרגישים את זה, זה מאוד, הגוי אחד הוא מאוד מתבטא שהוא בארץ. הארץ היא מגלה עוד שלב באחד הזה, באחד ובאחד שלנו. כי השכינה, שהיא בחינת הארץ, היא אוספת אותנו להיות משהו אחד. והאור הזה מתגלה בשביעית מאוד, שבן אדם בא ואומר, תקשיב, זה לא שלי, זה שלך כמו שלי. מה זה לא שלך, כאילו? תשמעו, אתם, קשה לי להעביר לכם את זה, כי אין לכם עוד עסקים, שיהיו לכם עסקים, וזה לא משנה איזה עסק. גם אם תלמדו, אבל שיהיה לכם משהו שכאילו שאתם, מה שתקרא, מתגדרים בו, אז אתם תבינו שהעולם חי בתחרות, הוא חי בשלי שלך, זה חלק ממשהו, לא רק חי, זה גם חלק ממה שאתה עכשיו תקבל עכשיו, אתה תפתח עסק ואתה צריך לקבל עכשיו איזושהי הדרכה, מה שנקרא, נעשה לך סדרת קוצ'ינג לפיתוח העסק, אז זה, במה אתה ייחודי, מה המיוחד בעסק, מה אתה נותן יותר מאחרים, בוא נעשה לך מיתוג, בוא נעשה לך שיווק. כלומר, כל הסיפור הוא בעצם מה לעשות? לייחד, להפריד אותך, גם ככה העסק עובד, אין אפשרות אחרת, זה בסדר. ופתאום, פעם בשבע שנים, הוא אומר, תשמע, אתה לא מיוחד, כאילו מחקו את כל הסיפור, הוא אומר, תשמע, תמחק, כל מה שאמרתי לך בקוצ'יק, תמחק עכשיו. לא ייחודי, לא מיוחד, לא, תוציא את הגדרות, פתוח, השדה פתוח. תשמעו, אבל זה מגלה, באמת הסיפור, תחשבו שאחרי זה הבן אדם, שנה ראשונה, אחרי השמיטה, יחזור לה, זה לא, הוא כן במרוץ, אבל זה לא אותו מרוץ, זה לא אותו, הוא מבין שבסוף, כמה שהוא התחרה עם החבר שלו, זה אח שלו. תשמעו, גם אחים יכולים להתחרות בעסקים. יש, אתה יודע, שני אחים, שניהם עובדים בינו, יש תחרות, בסדר, זה יכול להיות. אבל תחרות עם אחים זה לא אותו דבר, כאילו. זה לא עד מוות. זה כאילו, זה אחים, בכל זאת. הוא זורק לו את ההצעה שלו, הם זה אחים, תשמע, זה אינטרס שכולם הצליחו, זה שונה. אז השמיטה שברה את כל סיפור השלי, היא שברה. היא פתחה אותנו למרחב פנימי יותר, שדיברנו עליו גם בהקשר של הכהנים, שכל ההפרדות לא קיימות בשנת שמיטה. היא מגלה לנו את הסיפור האמיתי או הפנימי שלנו, שאנחנו אחד. זה הבחינה הסוציאלית החברתית. אתה רוצה לשאול משהו? רצית, שכחת. אבל הבחינה השנייה, זה קשור לכך שאנחנו באמת בוטחים בהשם. ברמה הפרטית, שהבן אדם משחרר את כל האחיזות שלו במציאות, והוא משחרר, הוא שומט. זה לא פחות חזק. זה שונה מהבחינה שקשורה לכך שאנחנו אחד, זה יותר כאילו שלי מול השם, אבל היא גם היכולת לשמוט ולשחרר אחיזות, ולדעת שיש לך חלק שאתה לא שולט בו. אתה לא שולט בו. כל הפחדים שלנו בדרך כלל נובעים ממה? מחוסר שליטה בדמיון. נכון. כלומר, הדמיון שלנו אומר, אם נשלוט, אז זה לא יהיה. בדרך כלל זה ככה.
כי מאיפה יובך הפחד? פחד נובע. אם עכשיו נעשה פה סדנת פחדים, כל אחד יגיד מה הפחד שלו, זה תמיד יהיה סביב משהו שהוא לא יודע מה יקרה. הוא לא יודע, נכון? כן, זה הפחד. מה יכול להיות פחד? אני פוחד ש... אם אני יודע שעכשיו מסדרים לי, אני פוחד... לא, זה סגור, הסיפור סגור, אני לא פוחד. זה לגמרי מובן. רק בשנת השמיטה, זה טבעי, זה ברוך השם. אבל בשנת השמיטה באה ואומר לך, תשמע, בוא נלך איתך עוד צעד. אתה לא יודע בדיוק, בוא נעשה לך לא יודע מלא. קח את כל ה... כאילו היא מה שנקרא... אתה יודע, זה כמו שלוקחים חיילים ל... אומרים ש... שבשבוע שבי, בשייטת, זה השבוע הכי קשה. כי לוקחים את החיילים ובעצם מדמים אותם כאילו למצבים שהם לא עלינו, שזה מצבים מזויים כאילו. עכשיו אנחנו נמצאים בזה עוד בכלל, אנחנו, יש לנו אנשים שהם לא מוכנים לזה להיות בשבי אויב ונמצאים בו. אבל באופן עקרוני זה שבוע הכי קשה. כי אז איך מלמדים אדם לעשות את זה? מכניסים אותו לתוך מצב מסוים. באה השמיטה, הוא אומר לה, תקשיב, אתה יש לך חרדות מלא ידוע? בוא. תשחרר הכל. בנקודות הכי... איזה נקודות הם הכי, אתה הכי צריך להחזיק? פרנסה? תשחרר. איזה עוד נקודות? כאילו בעצם באה התורה ואומרת לך, תשמע, תשמוט, תישען על השם. זה סיפור שלא מצאתי לו מקבילה. בינתיים, אני לא מצאתי. כאילו, איפה יש במציאות שלנו היום, מציאות שמחייבת אותנו לשמוט? ודרך אגב, בנקודה הזאת, דברתי עם הראל הזה, הראל צפייה, שהוא אומר משהו מאוד יפה, הוא אמר לי, זה משל שהוא מאוד אוהב אותו, שבגלגל העין, הוא אומר לי, העין רואה, כל התאים של העין רואים, חוץ מנקודה אחת, יש נקודה אחת, שאני לא זוכר איך היא נקראת, שזו נקודה אחת שאנחנו לא רואים דרכה. ובנקודה הזאת, זה המקום שהעצב מחובר אל המקור שלו. רק משם אנחנו לא רואים. זה הנקודה היחידה בעין שאנחנו לא רואים דרכה. היא זאת שמחוברת בעצם לעצב הרי... אז בעצם מה הוא אומר בזה? הוא אומר שדווקא דווקא הנקודה שאתה לא רואה דרכה, היא נעלמת, משם באה לך הראייה. כמו והחוכמה מעין תימצא. נקודת החיות דווקא מגיעה מהמקום שאנחנו שומטים אותו. מהמקום שהוא לא מוחזק בידינו. וזה נקודת השמיטה בהקשר הנוסף. שדווקא המקום שאתה שומט, שאתה בא ואומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא. כאילו... עכשיו, אנחנו... מי שחי בעולם, הוא לומד לעשות את זה בלי כל קשר, כי אתה לא יכול להחזיק כל דבר בעולם. אבל מי שחי שמיטה, הוא כאילו קיבל פה אקבר סדנה, שהיא מאוד, מאוד חזקה. היא מאוד מאוד חזקה. היא מאוד חזקה. כי אתה באמת משחרר, אתה באמת משחרר, כן. אני חושב שצריך להיזהר מלהפוך לבודהיסט. המטרה זה כאילו לשחרר לגמרי. אתה יכול להיות בודהיסט, אבל שנה בשבע שנים. זה כל היופי שלנו. שש שנים עובדים. יש קדושה גם בעבודה. שש שנים תהיה מערבי. שנה שביעית תהיה מזרח. עשר, לא? כי הבודהיסט, מה הוא אומר? הוא בא ואומר, תשחרר, את כל המציאות תשחרר. כן, הוא משתחרר מהכל. אנחנו מחזיקים מאוד את המציאות. גם היחס 6 ל-7, זה לא שנה-שנה. זה 6 שנים, הבן אדם עובד, יש מצווה גם לעבוד. יש קדושה בעבודה עצמה. אז הצמחת, לא לתוהו ברא לשבת יצרה. הקדוש ברוך הוא ברא איתנו כדי שניצור, נברא, נעשה, נשתדל. זה מצווה. אבל שנה אחת אתה מלמד, אתה לומד את היחס הנכון לסיפור. לכן שתבינו, שנזכה בעזרת השם, לאט לאט, שהמצוות האלה יופיעו עלינו, יבואו גם מהמזרח וגם מהמערב ללמוד. כי יגידו, בוא, איזה פ... אתם מטורפים, כאילו, איך זיהיתם את היחסים, את ה... כי זה יצירת איזון מטורף. אבל היא דורשת גבורה. היא לא, אל תתבלבלו, זה לא מצווה קלה. מצוות השמיטה, אפשר לדרוש עליה הרבה דרשות, אבל בואו, מעשר זה לא פשוט, שבן אדם מרוויח 10 ונותן, זה כבר לא פשוט.
אבל תחשבו ששמיטה היא הרבה יותר לא פשוטה, כי הוא לא עשירית נותן, הוא נותן הכל, הוא שנה מפסיק. כן, זה גם התמסרות, זה סוג של התמסרות שונה. ההתמסרות הראשונה הייתה לחברה, אני בעצם אחד מכם, אנחנו אחים, אין לי עדיפות עליך למרות שאני פיתח את השדה, וההתמסרות השנייה היא לקדוש ברוך, בהקשר של הביטחון. תשמע, אני הולך איתך עד לקצה, אמרת אני עושה. לא מבין, לא קולט מה ההיגיון, לא נשמע לי בשום סדר, בשום סדר הגיוני זה לא עובד. כאילו, אני יודע שבעולם הזה עובדים, ואז יש. אני לא מכיר בן אדם שיושב רגל על הרגל, וזה לא מכיר כזה דבר. לא רק לא מכיר, גם אתה לא חינכת אותנו ככה. אתה כזה יכול לימד אותנו, צריך לעבוד. אבל הפעם אמרת הפוך. מה אנחנו הולכים על זה? נגד ההיגיון, נגד, הולכים על זה. לא נתפס. משחררים. כן. היום המצווה פוגשת אדם ממוצע, והיום אין עוד אדמה, נכון, קודם כל היא לא פוגשת, לצערנו, היא גם לא פוגשת את רוב החקלאים, כי יש הרבה היתרים. אתה שואל בעזרת השם איפה היא תפגוש אותנו שנרצה להיות, להתרומם לזה, והשאלה אם נחזור להיות עם חקלאי, או ש... אני לא יודע, אני מצטער לעצמי שיצטרכו לשבת את סנהדרין, ולחשוב, איך העיקרון הזה, הוא, יש לו השפעה. תראה, גם האדם הפשוט, אם הוא יקפיד על שביעית, בן אדם שלא עובד בכלל בשדה, כולנו אוכלים, כולנו מגיעים ירקות ופירות, יש, הדברים האלה מגיעים אלינו באיזושהי צורה. בסוף כולנו חיים על האדמה הזאת, אין מה לעשות. אז יש לזה השפעות. אבל זה נכון שמכיוון שהיום חלק גדול מהתוצרת הוא בכלל לא מתוצרת הארץ, יש תוצרת שבאה מחול, כלומר לא הכל מהארץ. וכל דבר אפשר לפתור בצורה, אתה יודע, זה כמו שאומרים מה בפסח, כאילו אתה לא תמיד, יש כאלה שבפסח לא מרגישים שהכל יש לחמניות. אז אני לא יודע איך ניצור את זה. אבל זה ברור שהמהות של המצווה, קח בחשבון דרך אגב, שבוא נגיד יובל, כולם ירגישו. כי יובל זה חזרה לנחלות הראשונות שלנו. פה אין פה משחק. לכל אחד... איך? אי אפשר להשים יובל. למה אי אפשר? יובל זה לחזור לנחלות שהיו. נכון. והיום אין שבטים, אין... לא, בעזרת השם. אנחנו תהיה חלוקה לשבטים של הארץ. תהיה חלוקת קרקעות ראשונית. כולם יתערבבו. בסדר, אבל שזה יהיה, אנחנו, תהיה חלוקה ראשונית ותהיה חזרה של פעם ב-50 שנה. זה דבר שהמדינה יכולה לקיים אותו. כעיקרון, זה טירוף. צריך לעשות את זה במשך, לא יודע כמה שנים, אבל באופן עקרוני, זה לא קשור לאם העם הוא חקלאי או לא. כי זה מדבר על נחלות היסוד. נדלן, אין מצב שאתה תחזיק נדלן פי אלף מבן אדם שאין לו, ובשום נקודת זמן זה לא יתאפס. התורה באה ואומרת, לא ילך. יש לך 200 דירות, 1,000 דירות, אתה יכול לצבור אותם במשך 50 שנה. פעם ב-50 שנה זה מתאפס. זה עיקרון שהוא יכול, הוא יכול להצמד. דרך אגב, קחו בחשבון שמדינת ישראל מיישמת חלק מהעקרונות של שנת השמיטה בזה שהיא מדינה סוציאלית. היא מיישמת עקרונות מסוימים. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל סיפור המעשר, סיפור התרומה, זה שכל בן אדם היום שמרוויח מעל סכום מסוים, 30%, 40%, הולך למדינה, ויש רפואה לכל מי ש... זה חלק מעיקרון סוציאלי, שהמדינה, למרות שהיא מדינה מערבית, ועובדת על פי תחרות, היא מיישמת אותו. זו מדינה שיש בה את שני הצדדים. היא גם מאוד מאוד מקדמת תחרות של השוק, והיא גם מאוד סוציאלית. כלומר, יש לנו חלקים כאלה. ההחלטות האלה בהקמת המדינה, שהמדינה תהיה כזאת, יקשורות לדנ"א הראשוני שלנו, שיש לנו דאגה של אח לאח. לגמרי כך. עכשיו, אתה שואל איך כל העיקרון הזה יתממש? לא יודע. לא יודע איך כל העיקרון יתממש. אבל שנבין,
שנבין את ה... לאן זה הולך, שנתחיל, כמו שבית המקדש, אני לא יודע איך זה יתממש, שנתחיל להבין את העקרונות של הדברים, כדי שנתחיל ליישם אותם במקומות הקטנים שלנו. דבר נוסף, שלא אמרנו אותו, והוא איזושהי הפסקה בזמן, איזושהי מנוחה, כמו בחינה של שבת. הרי התורה אומרת לנו, שימו לב, זה מעניין, וידבר השם משה בארץ סיני למור, דבר בני ישראל אמרת עליהם, כי תבואו לארץ שאני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. שמיטה היא בחינה של שבת. יש משהו שם שהוא עוצר בלי כל קשר לכלום, והוא אומר לך כאילו, סטופ, סטופ לחיים. לפני עוד לא בטחת, עוד לא דאגה. עצם העצירה של מרוץ החיים, היא קורית לנו פעם בשבוע, והיא מברכת את השבוע, היא נקודת הלוז של השבוע. מי שאין לו פעם בשבוע עצירה של שבת ש... שאוספת אותו, היא... הוא עבד. הוא איבד את זה. כי אין לו נקודה שהיא כאילו פנימית או עליונה למרחב החיים שהוא חי בו. זה לא. וידעו לכם שעיקר החידושים וההתפתחויות שיש לאדם דווקא קוראים בזמנים, שמה? שהוא נח. בלי קשר לשבת. גם שבת היא ודאי מקור הברכה, אבל באופן עקרוני ידעו לכם סתם, הרבה השראות שבאות לאדם, הן לא באות שהאדם עמוס, הן באות שהאדם פנוי. והשבת היא מפנה, היא יוצרת הזמן, היא יוצרת את הלוז, היא באה, עצור. יש פה משהו עכשיו, אי אפשר, נקודת זמן אי אפשר להמשיך, עצור. ושמיטה עושה את זה, במרחב של שנה. כל המרות שלך, בום. וידעו לכם שזה יכול להיות שינוי מאוד משמעותי לאדם, וזה דבר שאפשר כן ליישם אותו. ויש את הבחינה הזו של שנת שבתון למורים, יש עקרונות כאלה. שאתה אומר, תשמע, אני עכשיו שנה הפסקתי, נכון, זה לא דבר, אני עכשיו לומד. יש בחינה של מין חזרה למטען כזה שהיא לא ממשיכה לרוץ. אני לא רץ באותה ריצה שהכרתי עד היום. אני עוצר. כי אז יכול לבוא חידוש. אולי אני לא בדרך, אולי אני לא בכיוון, אולי לא שמתי לב לדברים מאוד מהותיים שאני צריך לשים אליהם לב. נכון? יש יום להתאפס. כן, העולם למד מעם ישראל בהקשר הזה, לא כל העולם, מזרח, כמו נאמר בסין, ביפן יש עובדים נראה 7 ימים, אבל הרבה מהעולם המערבי יש שנים, אם זה ביום ראשון, אם זה כן, יש הפסקה. מה? אני ה5 ימים עבודה. כן, נכון, נכון. רציתי לקרוא לכם, משהו יפה שהרב קוק כותב, הנקודה שלי מהשבת זה הנקודה השנייה, אחרי הנקודה הראשונה שהיא בעצם בתור הלכום ה... כן, לא, הנקודה השנייה דיברנו על ביטחון בהשם. והנקודה השלישית היא איזשהו מין מנוחה, מין הפסקה של המרוץ. נכון, קצת נסיים היום קצת לפני הזמן, כי אני רוצה לצאת, אבל אני כן רוצה להגיד לכם פה, להביא לכם את הרב קוק, יש פה קטע מאוד יפה. היחיד מתנער מחיי החול לפרקים קרובים. בכל שבת. בשבת, באה מנוחה. מתחילת הנפש להשתחרר מגבליה הקשים. ביום מניח השם לחיים מעצמך ומרוגזך ומן העבודה הקשה אשר עובד בך. הוא מבקש אתי לאז נתיבות עליונות, חפצים מוכניים כפי טבע מקורה. זה לא יאומן איזה מתנות קיבלנו, וכאילו אנחנו לא רוקדים כל היום, אבל ראוי שנרקוד כל היום וכל הלילה, כי זה מתנות שהן לא נתפסות. תחשבו על השבת, תראו לכם היינו עובדים כל הזמן. תחשבו על שוק של חיים שכאילו הוא כמו...
הוא כל הזמן עובד. אין לו נקודת אור במציאות. אין לו נקודת הפסקה. בצבא חווים את זה. כן. זה עזוי. לא, אני חושב על זה כעם, במה זכינו, כאילו, פשוט אמרו לנו, זה שבת, וזהו, סידרו לנו את החיים. זה הרבה דברים שכאילו בחיים לא היינו מייצרים אותם מקורות עצמנו. ופשוט סידרו לנו אותם. זה, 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 תחשבו על יהודי שאין לו שבת, או על אדם שאין לו שבת. תחשבו על אדם שאין לו ברית. מכירים אנשים שאין להם ברית. בינם לבין נשותיהם נאמר. זה כאילו פטנט שמי שאין לו אותו, הוא כאילו, הוא עבוד. הוא עבוד. הוא עבוד. מה? הוא מופקר. זה יכול להיות בקטע הפוך של וואלה, הוא עושה חיים. אבל הוא די מופקר. כאילו, אני חושב שהוא גם די יודע בזה. כלומר, זה זמן מאוד קצר, מאוד מוגבל, שהוא מפיק כיף מהחיים האלה שאין להם שום ברית, כי אין נקודת צמיחה במקום שאין ברית, אין בו ברית. אין חיים, אין כלום. זה מפחיד. וכן על זה הדרך, כמעט הרבה מצוות הן מאוד פשוטות, הן מאוד בסיסיות במתנות שאנחנו מקבלים. הוא מבקש אותי אז נתיבות עליונות חפצים מוכנים כפי טבע מקורה, טוב לאות להשם וזמר את שמחלון, להגיד הבוקר חסדי המותך ועלות, עלי עשור ועלי נבע דגל מחינור. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, יום קדוש, אות היא לאומה, שיש בסגולת נשמתה צורך ויכולת להתענג על השם. ונועם אלוהי המתכנס נקודה רוחנית של נשמה יתרה, שרוי בריבו של כל יחיד מבניה. אני לא מדבר על זה שהמשפחה מתכנסת, ושיש נקודת פנים שמתעוררת שם. את אותה פעולה, אומר הרב קוק, שהשבת פועלת על כל יחיד, פועלת היא השמיטה על האומה בכללה. צורך מיוחד הוא לאומה זו, שהיצירה האלוהית נטועה בקרבה באופן בולט ונצחי. אתה יודע מה? אולי יהיה הפסקת עבודה בכל תחומי החיים, לא רק בחקלאות. אתה יודע, אולי יש שנה של מדינת ישראל שכולם יפסיקו. זה יהיה קשור לאדמה, כי גם באדמה יפסיקו, אבל יכול להיות שיהיה קשור לעוד מרחבים, ששחררו אותם, כמו שבת, שחררו את המרחבים האלה. כולם יתעסקו יותר בחלקים יותר פנימיים באותה שנה. שאלה. אבל כן, שנה מסוימת, אני מתאר לעצמי שאם נעשה לזה, נו, אז ישר יצאו כל מיני אנשים, הולך להיות הפסד למדינה באותה שנה, כי לא תהיה תפוקה. אבל זה יהיה רווח אדיר. זה יהיה רווח אדיר. זה גם רווח שכולנו שווים בו. תחשב שבאותה שנה, איש ההייטק, הוא כמו בן אדם, או לא איש ההייטק, או כל סתם אדם כאילו יש הרבה שוויון פה, כי כולנו הופכים להיות... זה משהו עזוי, זה משהו מאוד יפה. כי מזמן לזמן התגלה בתוכה המאור האלוהי שלה בכל מלוא זוהרו, שלא יש ביטוי חיי החברה של חול, של העמל והדאגה. הזעף והתחרות אשר להם. הזעף והתחרות אשר להם. איזה מילים יש לרב קוק. למען תוכל להתגלות בקרבה פנימה טהרת נשמתה בכללותה כמו שהיא. תשמעו, אין לי מה להוסיף. כאילו, זה פשוט מתנות. זה מתנות, השבת, השמיטה, זה מתנות מטורפות. היובל, שחרור עבדים, זה דברים שרק להתבונן בהם. זה באמת מתנות גדולות שאנחנו מקבלים. ואני מאמין שגם אנחנו נלך לשם כעם ברמה המעשית. אני מנסה לחשוב איך אנחנו פה, קבוצת חברים שיושבת כאן, יכולה מחר להיות יותר בשמיטה, אני לא יודע להגיד לכם. צריך ללכת עם השאלה הזאת. איך אנחנו יותר שומטים, יותר משחררים אחיזות, יותר יודעים שהארץ היא של השם, יותר בוטחים בו. יש לנו איזשהו סוג של ברית. יותר יודעים שיש נקודת פנים שבה אנחנו אחד. אני לא יודע להגיד לכם איך אפשר להתקרב לזה. אני לא יודע. אבל אני חושב שהמצוות האלה מכוונות לשם. כלומר, אי אפשר יהיה, חייבים להתחיל לצעות בעקרונות הללו. כי אם לא נעשה להם מקום, הם לא יהיו גם מחר נחלת הכלל.
כי זה יכול להיות גם בן אדם דתי שמקיים הכל, והוא לא יודע לשמוט. עקרונית, פנימית, הוא לא יודע לשמוט. הוא מחזיק את החיים בצורה מאוד... הוא לא יודע. הוא לא יודע, הוא לא מכיר את התנועה הזאת בכלל. בפנים, הוא לא מכיר את התנועה הזאת. צריך להתהלך איתה, להתבונן בזה, לחשוב. לא יודע, לדמיין את עצמכם חקלאים שמשחררים, לא יודע איך. אבל לחשוב לראות איך התנועות האלה יותר מופיעות בתוכנו. כי זה מצוות שהן מאוד משמעותיות. מאוד משמעותיות. לא סתם... אמרתי לכם, דרך זה נאמר, שזה ניתן בהר סיני, וזה הייתה הדוגמה לכל שאר הדברים. זה מצוות שהם זה, ובחיינו, כמו שאמרת, בשמיטה הזאת, בשמיטה הבאה, בחיינו שלנו, בעזרת השם, כולנו, אנחנו נראה שכנראה רוב יושביה יהיו עליה, וזה יהפוך להיות דאורייתא. כלומר, זה כבר הופך להיות, וואו, זה כבר להיות פוטנציאל לעוף איתו. זה כבר לא משחק. ויכול להיות שיהיה על זה מאבק או לא מאבק ציבורי. אבל שאלה היא הפנימית, אם אנחנו מוכשרים לזה בכלל, אם אנחנו כאילו, אם אנחנו שמה. אני אומר לכם שאני מרגיש ביום יום שלי, שזה לא כזה פשוט. בחלקים שאני אמור לשמוט מאוד, זה לא כזה פשוט. זה לא כזה פשוט. אני לא, זה לא בא לי בקלות, אם בכלל, כאילו, בוא. עכשיו בוא, עד כאן, ההשתלדות שלך, מי כאן תעשה זה, זה כבר לא שלך, תשחרר את העניין, זה לא כזה פשוט. עבודה. אז בואו נהיה שמה יותר. מצווה שבאמת מחבקת אותנו מאוד, מחזירה אותנו לימים מקדם, מקצת השמיטה היא עוד פעם, אנחנו באמת, כאילו כל הארץ, כאילו בא כזה בחור אומר, מחזיר את הכל אליו, כאילו בזמן הזה ובמקום הזה. בעזרת השם שנזכה להיות גיבורי כוח, עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכה, חברים.